מזמור כף גימל, מזמור לדוד. אדוני רועי לא אחסר, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני, נפשי ישובב, ינחני ומעגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגי צל מוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי. שבתך ומשענתך, המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צורריי, דשנת ושמן ראשי, כוסי רוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים.